היוש, שיער והפתעה מספר 5, לא, 6, 6 יוצא לדרך, אתם לא מאמינות, ספיר הגיע אלינו, מאיפה? מחיפה. הפעם חיפאית, איזה כיף, לדעתי זו פעם ראשונה שיש לנו חיפאית. יש גם אנשים שגרים קרוב והם מופרעים, איזה כיף לנו. אז ספיר הגיע עם שיער ממש, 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 ממש ארוך, והפעם אפילו לי יש הפתעה, אני לא אגלה לכם מה. אבל מה שהיא ביקשה זה להיות הכי מופרעת שיש, ו... מה, מופרעת, מטורף, שיהיה מה נעשה. אז מטורף ומגניב ויפה ואחר, ואנחנו מתחילות, ועוד מעט תראו את ההמשך. אז ספיר מוכנה, והכיסוי עיניים מוכן, ואנחנו במספר 6, תראו כמה שיער. תקשיבו, נראה לי הפעם יותר קל לקחת את מיכל העברה, לשפוך פנים החמצן ולא הפוך מרוב כמות השיער האין סופית שיש פה. אז ספיר, תגידי שלום לעולם ומשהו שבא לך, כי בפעם הבאה את כבר לא תהיי בלונדינית. ביי בלונד. ביי בלונד. טוב, אז הצבע מוכן, אתם יכולים לראות אותו, אני לא יודעת אם אתם מצליחים, אני אזוז טיפה. תתקרבי טיפה, תראו מה קורה כאן. הולך להיות מסיבה מה שהולך להיות כאן. אני עושה לה תספורת בקטנה, או בגדולה, או קרה, או קרחת בצד, תכף אני אחליט. ואז אני אראה לכם את זה יבש. תמתינו. טוב, הגענו לתוצאה הסופית. אתם כבר יכולים לראות מה קורה כאן. הפעם החלטתי לשמור ולעשות לי המון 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 משחקים של צבע. את מוכנה? יאללה, תתקרבי כן. תתקרבי רגע, נראה לחבורה מה קורה כאן. תראי לי ראש. אתם רואים את הצבעים? בבקשה, מגניב. עכשיו, מוכנה? כן. 3-4. יו, יו, איזה מהמם. ענק. וואי, נדיר. כן. איזה כיף. אז יש לנו טורקיזים וכחולים וצהובים. יש לנו מלא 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 צבעים בשיער. אני עושה לסיבוב כדי שתוכלו לראות. נעשה לה עוד קצת סיבוב, תראו קצת את הצהוב. אז אני מבסוטה, ושיער בהפתעה 6 יצא לדרך. הכי חשוב, את מבסוטה? ברור. יאללה, שיהיה יום מקסים.